בואו נלמד ביחד לתקן תמונות ישנות, תמונות סרוקות, תמונות שיש להן כל מיני פגמים והן בשחור לבן והן ישנות, ובא לנו להפוך אותן לצבעוני ויותר חלקות. אז בואו נראה איך עושים את זה. נלך ביחד לפילטר ונטורל פילטר. עכשיו תיפתח לנו חלונית. בחלונית ניכנס לאפשרות הכי למטה, פוטו רסטוריישן. נפעיל אותה. שימו לב שנפתח לנו כאן כמה אפשרויות. אז האפשרות הראשונה היא תשפר לנו את חדות התמונה. עדיף להשתמש בזה ממש בזהירות. זה טוב לתמונות מטושטשות ודאויות. האפשרות השנייה היא תתקן את הפנים. תשפר את העיניים, את האור והבעות. עדיף להיזהר בזה ולהשתמש בזה ממש בזהירות כדי לשמור על מראה אמיתי. והאפשרות השלישית, שהיא האפשרות הממש חמודה שיש פה, זה בעצם מוציא שריטות ופגמים בתמונה, וזה מתאים ממש לתמונות סרוקות. גם כאן לא כדאי יותר מדי להגזים, וצריך לחכות כל אחת לפי קצב המחשב. ויש לנו כאן אפשרות, אם יש לזה רעש בתמונה, זאת אומרת אם יש איזשהו נקודות, אפשר טיפה ללכת כאן. וזהו, עכשיו אנחנו רוצים להפוך את התמונה לצבעונית. בואו ניכנס כאן לקולורייז, נפעיל את האפשרות ונחכה. ושימו לב, אם משהו נראה לכם כאן לא טבעי, אפשר לשנות כאן את הצבעים ולעשות אוקיי. אז זאת התמונה לפני וזאת התמונה אחרי. מקווה שעזרתי.